טוב, חודש טוב וחג שמח לכם. אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7 עם כל ענייני היום. אחרי לילה סוער, הגשם נמשך גם היום, הצפות ברחבי הארץ וחסימת רחובות באשדוד. מיד נראים התחזית המלאה להערב ולמחר. שוב, מספרים מדהיגים במספר נדבקי הקורונה, למעלה מ-2,800 נדבקים. סגן שר הבריאות אומר היום, לא יהיה מנוס מסגירת המסחר. החיסונים אמנם כבר כאן, אבל עוד לא בטוח מתי ענף המסעדנות יחזור לפעילות. נהיה כאן עם בעל רשת מסעדות שסגר 4 סניפים מתחילת השנה. עבודות שירות, כנסות של אלפי שקלים ומאסר על תנאי, אלה העונשים שהן מקבלות היום. גננות שהתעללו בחסרי ישע, חבר הכנסת אופיר כץ מבקש להטיל בחוק עונש מאסר על המתעללות, הוא יהיה כאן איתנו. וגם כנס הגיימינג הגדול, למה הילדים שלכם כל כך מכורים למשחקי מחשב ומי הם הכוכבים שלהם, אחד מהם יהיה כאן איתנו היום. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות ואומרים ערב טוב לפרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק, שנמצא איתנו על קו הטלפון. שלום, שלום איתן, ערב טוב. אז היום הגיע לכאן עוד משלוח של חיסונים, ונשיא המדינה ראובן רובי ריבלין התחסן כבר ביום ראשון הקרוב. כן, שבוע הבא מתחיל מבצע ההתחסנות בישראל, מוצאי שבת, וכל זה אני אומר מתוכנן וגם יכול להשתנות. מוצאי שבת, ראש הממשלה בנימין נתניהו התחסן, יום ראשון נשיא המדינה ראובן ריבלין, עוד לא פורסם מתי שר הבריאות אדלשטיין, אבל זה יהיה או שבת או ראשון, ותתחיל ההתחסנות בבתי החולים ובקופות החולים, ובמקביל אנחנו, נכון, אנחנו בין חיסון לריסון, אוקיי? Mm-hmm. אנחנו גם מול מתחיל מבצע החיסון המשמח, חיכינו לו כבר מאז פרוץ המגפה, ובמקביל עלייה מתמשכת בהידבקויות במאומתים החדשים. אז מתי באמת הציבור אמור להתחיל להתחסן? אני חושב שההתחלה שבוע הבא, זה עוד לא ידוע בדיוק מתי, כי מתחילים עם הצוותים, אבל אני לא חושב שיחכו לסיים עם כל הצוותים כדי להתחיל את הציבור, אלא יתחילו את הצוותים, ובמקביל אז את הצוותים בקשישים ואנשים עם מחלות שהם מועדים להידבקויות קשות עם קורונה. שבוע הבא מועד עוד לא פורסם, והקופות יתחילו עם לשלוח הודעות למי שמוזמן לחיסון, כפי שעשו עם חיסוני השפעת. מעניין. כשסגן שר הבריאות יואב קיש אומר היום כי לרגל העלייה בתחלואה צריך לסגור את כלל המסחר, אז באמת אותו ריסון מהודק שדיברת עליו, לקראת מה אנחנו הולכים? כן, זה מעניין. זה בעצם לא רק סגן שר הבריאות יואב קיש אומר את זה, אלא זה הייתה החלטה של הקבינט לפני יותר משבוע שהחליט. אז שמשרד הבריאות דרש להיכנס להגבלות חנוכה, החליטו לא להיכנס להגבלות חנוכה או למה שכונה סגר חנוכה, ואמר ניכנס להגבלות חדשות כשיהיו יותר מ-2,500 נדבקים. אנחנו היום במצב הזה, ואחר כך גם יכולות להיות עוד החמרה בהגבלות, אבל הקבינט עוד לא החליט, אם תרצי, עוד לא החליט לממש את מה שהוא כבר קבע. אין עוד גם בכלל מועד כרגע לישיבת קבינט, אבל משרד הבריאות, שר הבריאות אומר הערב, משרד הבריאות דורש להפסיק מסחר בחנויות, להפסיק ולסגור קניונים למעט צרכים חיוניים, ומשרד הבריאות, אני חושב, יחזור ויתעקש על זה, ידרוש על זה, ידרוש את זה, וזה עשוי להיות בימים הקרובים, אולי תחילת שבוע הבא. כן, כששר הבריאות יולי אדלשטיין נפגש היום עם נציגי פורום חדרי הכושר, הם מגיעים שם לאיזשהן הסכמות? אני לא יודע על הסכמות שהגיעו אליהן, ובכל מקרה, גם אם הגיעו להסכמות או להבנות לאור נתוני העלייה בתחלואה, אני לא חושב שההסכמות האלה, גם אם הגיעו אליהן, אפשר יהיה בכלל לממש אותם בשבועות הקרובים. כן, כשאנחנו רואים כאן את המספרים עולים, ובינתיים באירופה המצב הרבה יותר גרוע, כלומר לונדון הופכת לאדומה, בהולנד שמתקרבת ל-10,000 נדבקים ביום, מטילים סגר כללי ל-5 שבועות. כן, ובכל מדינות אירופה יש עכשיו הגבלות חמורות, התפרצות קשה מאוד של קורונה, גם בגרמניה, מספרי C בהידבקויות ויותר מזה בנפטרים. ארצות הברית, לפי הנתונים או הדיווחים, כ-3,000 נפטרים ביום.
כל יום, כל יום, במקביל, נכון, במקביל לזה שהתחיל מבצע החיסונים בארצות הברית. זה המצב, יחד עם החיסון, הקורונה עוד כאן, הרי ייקח זמן, ובוא נגיד ייקח הרבה זמן, סליחה, אנחנו לא יודעים עד כמה הרבה, אבל ייקח הרבה זמן עד שאפשר יהיה להגיד, החיסון כבר יצר את, את אפקט העדר ההמוני שרוב האוכלוסייה מחוסנת, ונזכיר גם שהחיסון כולל שתי מנות, אחת והשנייה תוך 3 שבועות, כך שייקח זמן עד שייווצר פה האפקט הזה, ובינתיים צריך, חייבים להמשיך להיזהר, לשמור על ההגבלות וכו', ויש גם אומרים במשרד הבריאות, גם בארגון הבריאות העולמי, שגם שחלק גדול מהאוכלוסייה תהיה מחוסנת, תהיה דרישה להמשך השימוש במסכות וריחוק חברתי, אנחנו עוד לא מחוץ למשבר, וזה ממש ייקח עוד הרבה זמן. כן, כשאני חייבת לומר, רן, אני היום שומעת את אחד המומחים מדבר על כך שמצאו איזשהו חורפן בארצות הברית שחלה בקורונה, ויש איזשהו חשש שיווצרו איזשהן מוטציות של הנגיף בקרב בעלי חיים, ואז יהיה, החיסון לא יעבוד. החשש הזה מרחף כל הזמן, הוא גם היה נכון בדיווחים לפני חודש, לערך בדנמרק, שם מצאו את המוטציה, אני לא יודע להגיד אם אותה מוטציה או מוטציה אחרת, אבל מוטציה שונה מבני אדם בחורפנים בדנמרק. בינתיים, לשמחתנו, זה עוד לא קורה, אבל החשש הזה כל הזמן קיים. גם עוד לא יודעים אם החיסון הוא חד פעמי או יצטרכו אותו כל שנה, אבל אנחנו כרגע, אני חושב, צועדים צעד צעד, וכדי לנסות לצמצם את את האימה של של המשבר שאנחנו נמצאים בו, של המגפה שאנחנו נמצאים בה, וחלק ממה שאת מעלה עוד אין לו תשובות, ונקווה שלא יהיו עכשיו מוטציות חדשות שמופצות דרך בעלי חיים, כי אז בעצם הכל עלול להתחיל מחדש. כן, כשתוכל באמת אולי לסרטט לנו את לוח הזמנים, מתי החיסון הזה יגיע לכלל הציבור, כי מתחילים קודם עם אנשי רפואה כאמור, אחר כך אוכלוסיות בסיכון, מתי הוא יגיע לכלל הציבור? הוא יגיע לכלל הציבור תוך על פי הערכות 2-3, זה גם תלוי בהיענות של הציבור, אבל הרבה הרבה יותר מזה תלוי בכמויות. בינתיים יש כמות של כמה מאות אלפי מנות, אבל הרי מחכים ומצפים למיליוני מנות שיגיעו, וכלל הציבור, אני חושב, יתחיל להיקרא להדרגה תוך 2-3 להגיע להתחסן ב4 קופות החולים, שם יהיו, הם מפעילות את עיקר ההתחסנות ומבצע החיסונים בישראל, וזה בכל אופן, היום אנחנו עם יום עם בשורות חשובות של התחלת מבצע ההתחסנות בשבוע הבא. כן, בשורות חשובות ונס חנוכה, אין ספק. רן רזניק, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. עכשיו לפוליטיקה, שם סופרים את השעות לקראת אולי פשרה שתמנע בחירות. הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום ערב טוב. שלום ערב. למעשה מתקצר חלון הזמנים שבו ניתן להגיע לפשרה. נתניהו ובני גן צריכים להכריע עד הלילה. כן. האם הולכים לבחירות או לא? כן, אז באמת הרבה חשבו שיש עד יום רביעי ב-12 בלילה. מסתבר שזה עד יום שלישי. לדעתי מדובר באיזשהו אי-הבנה. גם של חלקנו מהתקשורת, שבאמת לא הבנו שעד ה-23 דצמבר זה לא כולל עד ה-24, זה פשוט עד תחילת היום, כך גם בכנסת ישראל הבהירו. אז זה באמת אומר שיש עוד פחות משבוע להגיע לאיזושהי פשרה. עדכון מהדקות האחרונות, ישיבת הממשלה שוב פעם התבטלה, שתוכננה למחר, מדובר על הפעם השלישית ברצף, שקובעים מועד לישיבת ממשלה והיא מתבטלת. זה באמת מעיד על הקרע שנמצא כרגע בין הצדדים. לכל שאני מבין, כרגע אין מגעים שמתקיימים בין כחול לבן לבין כן. הליכוד, וספק גדול גם אם יתחילו כאלה מגעים, למרות ששוב, חשוב להגיד שוודאי לליכוד ולבטח שבכחול לבן לא טוב כרגע לצאת לבחירות. נכון. אנחנו יודעים לפחות מגורמים די בכירים בליכוד שהם יעדיפו לדחות את הבחירות לפחות בעוד חודש-חודשיים. כן. כך גם אמר אתמול חבר הכנסת קרי לחדשות 20. כשהיום אנחנו באמת שומעים את בני גנץ אומר, אני לא מזיז את אבי ניסנקורן מתפקיד שר המשפטים, אנחנו יודעים שזו סלע המחלוקת, והוא כך זה נראה לא מתכוון להתפשר. כן, אז לפי איך שאני מבין את הדברים כרגע, אבי ניסנקורן, הוא כן איפשהו פוזל גם למפלגתו של יאיר לפיד, גם
לעוד מקומות בזירה הפוליטית, לרבות חולדאי ועוד כל מיני אנשים שנקשרים כמצטרפים לזירה, והוא רוצה לשפר את מעמדו. הוא מרגיש שאיפשהו גבי אשכנז אולי מעט לוקח לו את ההובלה ביחד עם בני גנץ, אבל גנץ בעצם מנסה לחבק אותו ולהשאיר אותו יחד איתו לפחות עד לבחירות הבאות. כנראה שהוא מזהה בו איזשהו כוח אלקטורלי מהבייס השמאלי יותר שהוא איבד אותו בזמן האחרון. כן, כשבינתיים ליברמן מחמם מנועים, מציע לסער ולבנט ולייר לפיד לחבור אליו לאיזשהו גוש משותף, גוש אנטי ביבי. כן, אז כפי שאת אומרת וכפי שאנחנו פעם אחר פעם אומרים, כל הסימנים מעידים שהפעם אם הגוש שאני קורא לו רק לא נתניהו יצליח להגיע ל-61 מנדטים ללא המפלגות הערביות ואולי גם ללא מרץ או עם תמיכה שלהם מבחוץ, ככל הנראה הם יתאגדו וינסו להקים ממשלה. השאלה מי יעמוד באותה ממשלה, מי יעמוד בראשה, היא שאלה בהחלט קשה וסוגיה פוליטית שהם יאלצו לפתור אותה. אבל לפי מה שכרגע אנחנו רואים, היוזמה הזאת של ליברמן, יוזמה שקורית בחדרי חדרים, לא אחת, וגם מפלגת ימינה, ודאי גדעון סער וליברמן, שמפלגות ימין, ינסו לעשות ככל הניתן, בכדי להחליף את הממשלה בראשות בנימין נתניהו. כן, אז בוא באמת נשמע דברים שאומר היום ראש הממשלה. הנה. שלום לכם, אני מדבר מהבידוד. ביום שישי אני אצא ממנו, במוצא שבת אני אלך להתחסן. ביקשתי להיות המחוסן הראשון, כדי לשמש דוגמה ולשכנע אתכם שאפשר להתחסן וצריך להתחסן. עד סוף ינואר יהיו לנו כאן מיליונים רבים של חיסונים. אני עמלתי קשה מאוד כדי להביא אותם, ואני מבקש מכם תשתמשו בהם. ועדה מקצועית קבעה גם את סדר מתן החיסונים, סדר העדיפות. קודם כל הם קבעו, הסגל הרפואי ומדה יקבלו ראשונים, אחר כך קשישים והמטפלים שלהם בדיור המוגן, אחר כך האוכלוסייה מעל גיל 60, ואחר כך בעלי מחלות רקע מסוכנות בזמן הקורונה, ואחריהם שאר האוכלוסייה. הם גם קבעו מי לא יחוסן, לא ילדים, לא נשים בהיריון, לא בעלי אלרגיות חריפות, וכמובן לא אלה שכבר החלימו מהקורונה. זה בסך הכל משאיר כ-6 מיליון איש, יש לנו די ויותר לכולם. אם כולם יתחסנו, יהיה לנו עודפים רבים. ולכן הוועדה המקצועית קבעה שאם יתברר באמת שיש לנו הרבה עודפים, אז הם יאפשרו לכלל האוכלוסייה להתחסן יותר מהר, ואני מצפה שזה יקרה מהר מאוד, הם יודיעו על התאריכים. כן, אז את הדברים האלה הוא אומר היום ראש הממשלה, בנוגע ללוחות הזמנים של החיסונים, והלל, אתה מעדכן שגם צה"ל נערך לחסן את... כן, אז המצב אותה. בצה"ל הוא יותר פשוט, שם לפי מה שאני מבין מההודעה שכרגע מוציאים בצבא הגנה לישראל, מערך הלוגיסטיקה לוקח על עצמו לתפקד זה ביחד עם חיל הרפואה, יהיו מתחמי ענק לחסן כמה שיותר חיילים בכמה שפחות זמן. ראש המטה הכללי אביב כוכבי אמר אני אתחסן ראשון, גם להוות איזושהי דוגמה אישית. לא מצוין כאן האם יהיה חובה להתחסן בקרב משרתי צה"ל, אבל ככל שאני מבין בסופו של דבר זה לא יהיה שם איזשהו עניין של שאלה. בריאותם של משרתי צה"ל כמובן עומדת לנגד עיני מקבלי ההחלטות, וככל שאני גם מבין בסופו של דבר האירוע הזה אמור להסתיים יחסית מהר, וחיילי צבא הגנה ישראל אמורים להיות מחוסנים תוך זמן קצר. זה עד כאן כל מה שקשור לקורונה בצה"ל. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה. שמחה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לפגיעי מזג האוויר, הצפות רבות ברחבי הארץ, רכבים שנתקעו, רחובות שנחסמו באשדוד, ומצטרף אלינו עכשיו נחום מליק, חזאי מטאוטק, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. כמויות מרשימות מאוד של גשם ירדו היום, אפשר לומר, כבר מאתמול בלילה. כן, נכון, מאתמול בלילה גשמים באמת חזקים מאוד, יורדים בתפרוסת מאוד יפה, רחבה, מצפון הארץ ועד לצפון הנגב. זה אירוע באמת מרשים מאוד. נמדדו כמויות של 100 מילימטר ויותר גם בצפון, גם באזור מישור החוף הדרומי, אזור אשדוד, האזורים הישובים שמזרחית לאשדוד, בעמק ישראל, בגליל העליון ירדו מעל 50-60 מילימטרים. בהחלט אירוע מרשים. יש את הנזקים כמובן עם ההצפות, אבל בהחלט גשמי ברכה. יש איזשהו חשש לשיטפונות בנחלי הדרום, מה שבדרך כלל קורה כשאנחנו רואים גשמים רבים שיורדים? כן, בהחלט. הגשמים מגיעים גם לאזורים המזרחים של הארץ, מדבר יהודה, ים המלח, וגם לאזור הדרום, לדרום מאוד אפילו, עד אזור הערבה, דרום הנגב,
ולכן יש חשש חמור לשיטפונות גם הלילה, גם מחר באזורים האלה, והמשך של הצפות לאורך מישור החוף השפלה. היום במהלך היום הייתה איזושהי חלשות של המערכת, אבל עכשיו בשעות האחרונות המערכת מתחזקת מחדש, והלילה צפוי להיות שוב לילה מאוד גשום, מחר בבוקר עדיין יהיה גשום, מחר אחר הצהריים אנחנו נתחיל לראות החלשות די משמעותית של המערכת. איך הולך להיראות באמת סוף השבוע שלנו? אז בסך הכל שיפור גדול במזג האוויר, יום שישי עדיין יהיה די מעונן, קריר, אולי יתפתף עוד בשעות הבוקר בחוף, אבל יום שישי בערב כבר לא צפוי גשם, ובשבת יהיה התבהרות עם עלייה בטמפרטורות. נחום מליק, חזאי מטה עותק, תודה רבה לך, תודה. תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם המשבר של עולם המסעדנות וקריסת המסעדות, וגם עם החוק שמבקש להחמיר בעונשן של הגננות המתעללות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, החיסונים אמנם כבר כאן, אבל עוד לא בטוח מתי ענף המסעדנות יחזור לפעילות, ומצטרף אלינו עכשיו אלעד נאור, בעלי רשת מפגש השייח. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. אז אני מבינה שאתם סגרתם לא מעט סניפים מאז תחילת פרוץ הקורונה. כן, בזמן הקורונה אנחנו נאלצנו לסגור סניפים, חלקם בקניונים, חלקם, לדוגמה, יש לי סניף בעיר אלעד, שנסגר ונפתח מחדש עכשיו שיעשו תאים הירוקים, צעד מבורך אגב. זהו, כרגע כל הסניפים שלנו פתוחים. פתוחים לטייק-אווי ומשלוחים. פתוחים לטייק-אווי ומשלוחים. כמובן, אנחנו מאפייה, אנחנו עסק חיוני, נחשבים לעסק חיוני. אנחנו עובדים 24 שעות, אבל גם בשעות, בזמן הקורונה נאלצנו לצמצם קצת שעות פעילות. והקורונה עשתה מצד אחד מאוד מאוד רע, כמו לכולם, לכל בעלי עסקים, ומצד שני גם עשתה טוב, אני יכול להגיד. בוא תסביר לנו מה היתרונות, כי דווקא העסקים שלכם פחות ניזוקו, כלומר, מאפיות נשארו פתוחות בניגוד למסעדות ומקומות אחרים. כן, כמובן, מאפיות נשארו פתוחות, אבל אני מזכיר כמובן שלא היו אנשים ברחוב. בסגר הראשון במרץ-אפריל, מי שזוכר, זה היה ממש טירוף וכולם פחדו, תקופת הכפפות, מסכות וניילונים שכולם עטפו אחד את עצמם. אז זו הייתה תקופה מאוד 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 קשה, אף אחד לא הבין מי נגד מי. אני יכול להגיד שהיה ממש חוסר תיאום וחוסר הבנה במה זה הווירוס הזה, מה הוא וירוס הקורונה. ומה שעשינו ומה שהמון אנשים ועסקים עשו מאותו תחום של התחום המסעדנות, זה החליטו להמציא את עצמם מחדש. כן. אנחנו לדוגמה פנינו ישר לרשתות הקימניות. הכנו את הסמבוסקים שלנו בקפו, סמבוסק לאפייה ביתית, וגרמנו בשביל למנוע, לפתור את הבעיה הזאת של איך שנגיע לצרכן, אז עשינו סמבוסק לאפייה ביתית שמשווק דרך רשתות השיווק. יש את זה ברמי לוי, במקולות שכונתיות וכל מיני רשתות ברחבי הארץ. והדבר הזה נתן לנו... מדהים, ואז אתה צריך אבל להכין ממש בכמויות, לא? כלומר, כן, אנחנו צריכים להכין כמויות. הדבר הזה נתן לנו פתרון להשאיר את העובדים, נתן מענה לעבור את התקופה הקשה. ועדיין זה מוצר בפיתוח, ואנחנו מנסים לעשות התאמות. הקורונה עשתה... אתה מרגיש שיש לכם לפחות יותר משלוחים, אנשים, הגדלתם את מאגר הטייק-אווי? כמובן, יש יותר משלוחים, יש את הטייק-אווי, חברות כמו NBC, בוס, זה החברות היום שבאמת נותנות את המענה, שליחויות פרטיות. וההתאמה הזאת שעשינו למוצרים של לקחת, וכל מיני מארזים מיוחדים, ואפיות ביתיות, ואת המענה של 24 של פשוט בואו, תיקחו שקית ותיצאו החוצה, מה שאין עכשיו מקומות ישיבה, זה בעצם משהו שנתן לעבור את התקופה כמו שצריך. וזה הטוב שהקורונה עשתה, היא גרמה להמון בעלי עסקים לצאת ממה שהם היו רגילים ולחשוב מחוץ לקופסה, ועשו מהלכים רבים בשביל לתת את המענה ולהכניס את המכירות, מה שאפשר לעשות ממה שהיה. ובעצם הסניפים שסגרתם כבר פתחתם אותם? סגרתם ארבעה סניפים, נכון? ארבעה סניפים סגורים במהלך הקורונה, במהלך הסגר הראשון ותחילת השני, כמובן זה הקניונים שנפתחים ונסגרים און-אוף, ועכשיו כולם פתוחים, ונקווה עכשיו שלא יהיה סגר שלישי, שייתן עוד מכה רצינית. לפחות מוצאו פתרונות יצירתיים, שזה גם חשוב, המוח הישראלי ממציא לנו פטנטים, מה שנקרא. תראי, הרשת שלנו מונה למעלה מ-120 עובדים. אני יכול להגיד לך שבתקופת הקורונה נשארנו עם 15 עובדים בערך. בזה בסגר הראשון, במרץ-אפריל.
וכשישבנו וחשבנו מה אנחנו יכולים לעשות בשביל קודם כל לדאוג לעובדים שלנו וכמובן גם לעסק שהמשיך להתגלגל ולפעול. אז ישר יצרנו את המוצר הזה, את הסמבוס הקלאפייה הביתית, שהוא נתן את המענה, ישר התחלנו להחזיר עובדים וחשבנו כן. איך אנחנו מוכרים עליו. והמון חברים מתחום המסעדנות גם, שלצערי מאוד, שחבר'ה שעובדים קשה מאוד, תחום הלילה. אז גם שהם נפגעו, אז הם מצאו פתרונות. כן. התחילו להפעיל כל מיני עגלות מסוימות, ומשלוחים מסוימים, וחבילות לבית. כן, ולמזלנו יש קצת מענה. אור בקצה המנהרה גם עכשיו עם החיסונים, אבל ישר כוח על היצירתיות והחשיבה. כן, אנחנו מאוד מקווים שזה משהו יחזיר את לשגרה. כולם רוצים לחזור לשגרה, ו... נחזור לשגרה, זה המשפט הכי לגמרי, נכון שיש. לגמרי, לגמרי. אלעד נאור, בעלי רשת מפגש השייך, תודה רבה לך, תודה. תודה לכם. אנחנו לעניין הבא, בראש חודש טבת, מציינים גם את אידל בנת, חג הבנות, שנהגו לחגוג בקהילת יהדות צפון אפריקה לסימון גבורה והעצמה נשית, ומצטרפת אלינו חלי טביב ברקת, מייסדת הלוח העברי. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אידל בנת שמח. אידל בנת שמח. ספרי לצופים שלנו, כי אני מניחה שרובם לא לגמרי יודעים מה זה אומר. אידל בנת זה חג קדום, עוד מימי עזרא ונחמיה, מהמאה החמישית, שלישית לפני הספירה. זה היום שבו השיבו לשאת את הנשים היהודיות, זו הייתה תקופה של התבוללות, ופה באלף בטבת הוכרע שעד כאן חוזרים להינשא בתוך העם. זה גם היום שאסתר המלכה הומלכה תחת ושתי. זה גם היום שמציינים שתי גיבורות נוספות, את יהודית בת מררים משבט לוי, שעליה כתוב ספר חיצוני ששמו יהודית. היא מתוארת כאישה עשירה, אלמנה, יפהפיה, עם חוכמה מופלגת, כן. סגפנית, אוכלת רק בימי שישי, שבת, ראשי חודשים וחגים. ואומרים גם קשוח. באיזשהו מקום שהייתה בעיה בגלות, בתפוצות של התבוללות, ואז הפכו את היום הזה לאיזשהו יום שבו מגדירים לגברים, ינשאו לנשים יהודיות. נכון, זה ממש הבסיס הראשון לחג, וזה מימי עזרא. והסיפור עם יהודית, שהיא גיבורה גדולה, שבעצם הורגת את שר הצבא ולפרנס של נבוכנצר השלישי, עורפת את ראשו תוך כדי זה שהיא מפתה אותו, משקה אותו, מרדימה אותו, ואז תולה את ראשו, ואז הם נשים על נפשם. ולאחר מכן יש את סיפור חנה בת מתתיהו, שהיא הבת של מתתיהו, הכהן הגדול, האחות של החשמונאים. ביום חתונתה היא קוראת מעליה את סמלת הקלה שלה, נשארת הרומה, והאחים שלה כמעט קמים להרוג אותה, והיא נוזפת בהם ואומרת להם, עד מתי תאפשרו לגזרות של היוונים שגזרו עלינו במשך 3 שנים ו-8 חודשים, שכל אישה יהודיה ביום חתונתה קודם כל נדרשת להיבעל על ידי האגמון היווני, ורק אחר כך היא מותרת לידי בעלה. בעצם אנסו את הנשים היהודיות ביום חתונתם. וואו. שזה לא נתפס. והיא מנצלת את המעמד הרם שלה, את עצם זה שהיא הבת של הכהן הגדול, ובמקום באמת להרוג אותה, הם מחליטים לקחת אחריות, ובעורמה הם מבקשים מהאגמון היווני שהיא תובע לידי המלך, ואז בתהלוכה נכנסים לבית המלוכה, הורגים את המלך ופורץ מרד המכבים. במהלך הדורות הוסיפו יהדות טוניסיה, ג'רבה, אלג'יר, טריפולי, עוד גיבורות נוספות כמו בושייף, ללה סוליקה, שוויקה, את סרח בת אשר המיתולוגית. מדהים. וזה יום שחוגגים אותו בדרכים שונות, בקרב המסורות השונות. למה עד עכשיו לא שמענו על היום הזה, על החג הזה? אני חייבת להודות שאני לא שמעתי על החג הזה עד השנה. אז קודם כל חוגגות את החג הזה עשרות אלפי נשים מהמסורות טוניסיה, ג'רבה, אלג'יר, יש באפס שבמרוקו בכמה מקומות שמציינים את זה, וגם בסלוניקי. עכשיו, מכיוון שברוב המסורות שציינתי כרגע הן מסורות של צאצאי הנוסים, אנחנו רואים את רוב החגים והמועדים שהם רקמו במהלך הדורות, כמו הפסיסה וכמו קיימן אל ספרים, שהם מועדים שהם מכונסים בתוך הבית, מועדים שחגיגו אותם בקרב כן, בני המשפחה, ואפילו מוכר. סגרו את הדלתות, ואחרי שכל בני המשפחה נכנסו, הגיפו את התריסים, אז יכול להיות שזאת אחת הסיבות, וסיבה שנייה זה שחשבנו נכון להביא את הנכסים התרבותיים שלנו, את האוצרות הרוחניים היפים שהבאנו איתנו, כל אחד מהמסורת שלו, ולהכיר אותם, לחשוף אותם לידי הציבור, להפוך אותם לנחלת הכלל, לקחת מסורת שבעל פה, להפוך אותה למסורת שבכתב, ולהפיח בהם רוח של חיים. הבאנו איתנו כל כך הרבה ערכים חשוב. יפים של עוצמה נשית, לאו דווקא עצמה נשית, נכון. עוצמה נשית, יוזמה, תושייה, אומץ, יכולת לפתור בעיות בצורה
מיוחדת, לא לגבור על בהכרח. נכון, חשוב מאוד, וחשוב גם לשמר, לשמר את כל המנהגים האלו שהבאנו מהגלות. מקסים, ורק שיהיה חודש טוב, יום בנות שמח, חלי תביב ברקת, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. גדל בנת שמח, תודה לאיתן. גדל בנת שמח. אנחנו עכשיו לעניין הבא, חידת קטר. קטר, מדינה קטנה ועשירה, מדינה רבת פנים ותככים, הילד הרע של המזרח התיכון אם תרצו. מצד אחד תומכת באחים המוסלמים ומארחת את חמאס, מצד שני מקיימת יחסי תיאום מול ישראל ויחסים תקינים מול ארצות הברית. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום ערב טוב. אתה הכנת לנו תחקיר מיוחד שמנסה לעמוד על הסוד של המדינה הזו. נכון, ראשית נשאל מדוע. התקשורת במפרץ מדווחת בימים האחרונים שהמשבר שהחל ב-2017 בין הסעודים והאמירתים מכאן לבין הקטרים מכאן עומד לפני סיום. עוד מדווחים במפרץ, בעיקר בסעודיה, שקטר צפויה גם לנרמל מחדש את יחסיה עם ישראל ממש בתחילת השנה הבאה. ואנחנו חושבים שזו הזדמנות טובה מאוד לטעות על קנקנה של קטר, מדינה קטנה מאוד, פצפונת, חצי משטח ישראל, אבל השפעתה עלינו היא השפעה רבה מאוד. קטר היא כמעט הבלם האחרון במערכת היחסים שבין ישראל לבין החמאס. קטר היא בעלת יחסים מסוימים, מסובכים, עם הרשות הפלסטינית. היא גם פקטור חשוב באפשרות לייצר ציר מפרצי נגד האיראנים. ולכן הכנו כתבה שאני מקווה תצליח לתאר בפני הצופים שלנו את המורכבות הקטרית, את התככים הפנימיים ובעיקר את המשחק הכפול. קטר, בבקשה שימו לב לכתבה. קטר היא מדינה ננסית על שטח שהוא חצי משטחה של ישראל, עם אוכלוסייה שמונה רק 300 אלף קטרים, אבל מדינה בעלת אוצרות טבע, משאבים אדירים וכסף שלא נגמר. קטר מצליחה מזה שנים ארוכות לשחק בכל המגרשים במזרח התיכון ולרקוד בכל החתונות. השפעתה על ישראל רבה מכפי שמקובל לחשוב. זוהי מדינה שתומכת באחים המוסלמים, מארחת את מטה חמאס ותומכת בארגוני טרור גם בחיזבאללה. האם תיפתח קטר סוף סוף ובפועל ותצטרף למועדון המדינות הסוניות המתונות שמקימות חזית אחת מול איראן? לצורך זה נפגשנו עם אלי אבידר, היום חבר כנסת, אך בעבר נציג ישראל בקטר. קטר תמיד עמדה כנגד ברית אזורית כזאת, הפעם היחידה בהיסטוריה שלה, שהיא הלכה עם מדינות המפרץ, כאשר היו מאומות האביב הערבי בבחרן, ומדינות המפרץ הכריחו אותה ואמרו לה שאם היא לא תצטרף לברית הזאת, הם יוציאו אותה מארגון מדינות המפרץ, מה-GCC. זו הייתה הפעם היחידה שקטר שיתפה פעולה עם הדבר הזה, אבל מעבר לזה, קטר היא חלק מהבעיה. אבידר משוכנע שקטר, חמושה בערוץ אל-ג'זירה התוקפני, היא חלק מהבעיה במזרח התיכון, בוודאי לא חלק מהפתרון ולא מהברית האזורית. ולא רק משום שהיא מוסיפה לתמוך במשטר החמאס ברצועת עזה, אלא בעיקר משום קרבתה הרבה מאוד למשטר האיראני. קודם כל אני בוחן את הפעילות של קטר לאורך שנים, וכאשר קטר היא זו שמשקיעה באל-ג'זירה את הערס האנטי-ישראלי הגדול ביותר, אז מבחינתי היא האויב. כאשר קטר תומכת בחמאס, מבחינתי היא האויב. בריאיון שהעניק אבידר לערוץ סקאי בערבית לפני מספר שבועות, בתוכנית שנקראת מסכות ההונאה, ואשר זכה לתהודה רבה מאוד בעולם הערבי, תיאר אבידר את המשחקים הכפולים שהפכו בידי קטר לאומנות מדינית של ממש, כיאה למדינה רבת תככים ומהלכים נסתרים, ובעיקר אשפית בתחום המדיניות הכפולה. מצד אחד, יחסים רשמיים עם ישראל, שבינתיים הגיעו לסופם, ומצד שני, הכחשה, התנערות והסתה, שלא לומר גם תמיכה בטרור. الشعب القطري ما عرفش ازاي يتعامل مع السياسه بتاع حكومته. الحكومه قالت انه عملت اتفاق مع اسرائيل وبعديها بكم شهر ابتدت تغطي على الموضوع مش عاوزه تبلغ الشعب والشعب نفسه والشعب القطري شعب طيب ومحترم بس مش عارف يعمل ايه من ناحيه واحده في علاقات ومن ناحيه ثانيه الحكومة قاعدة بتخبط في إسرائيل وبتخبط في مسيرة السلام وبتخبط في أمريكا وبتخبط بكل اللي ماشي خصيفات פניה של קטר עוררה עניין רב באחרונה בעולם הערבי, בעיקר משום שהיא מגיעה מפיו של מי ששירת מטעמה של ישראל בקטר במשך מספר שנים. ישראל טעתה בהבנת המדיניות הקטרית, אומר אבידר, מה שמעלה את השאלה האם כעת פועלת ישראל נכון כאשר היא מניחה לקטר, למשל,
להפוך למתווך המרכזי בינה לבין חמאס, גם על חשבונה של מצרים. סיאס אל-קטריה, אני ב-99, אני סמת הסיאס את חמד בן ג'אסם. הוא יחב ילעב אל-לעב די. يعني من ناحيه واحده يصاحب الامريكان ومن ناحيه ثانيه يقول الجزيره اخبطوا في الامريكان جام برمال ربيم موديم الفلسطينيين اينا معنيين مت القطريين بتخ لو بميدا باهي متعنينت بخماس برصوات ازا بيامين اله مسيم ابو مازن بيكور مديني بقطر شمشما مبيب של الشيخ تميم التاني كي هو ادين مخوياب لعمادات الفلسطينيات المسورتيات אלא שגם ברמאללה מבינים שהקטרים משחקים אפילו מולם במשחק הכפול. ממש באחרונה אסר אבו מאזן על צמרת הפתח לתקוף את הקטרים בשל תמיכתם באמירות החמאסית ברצועה. ברמאללה אומרים כי מדיניות מוזרה זו של אבו מאזן נובעת מהעובדה שמשפחתו עדיין מקיימת קשרים ענפים עם קטר. יאסר בנו עדיין מבלה את רוב זמנו בקטר. שימו לב לידותו של אבידר, הדברים שאמר לו מאזן עבאס, בנו הבכור של אבו מאזן, שחי בקטר ונפטר לפני מספר שנים. לא רואה את הפלסטינאים ממטר, לא אמרה מילה על הפלסטינים. מאזן עבאס היה חבר שלי. כמה אנשים כבר יש בקטר? אנחנו היינו משחקים טניס פעם בשבוע לפחות, וחמד בן ג'אסם תמיד התגאה שהוא דואג לפלסטינים, והבן של אבו מאזן נמצא אצלו, והוא דואג לו, ומאזן היה אומר לי, לא דואג לי ולא שום דבר, לא אכפת לו ולא מעניין אותו. בין השנים 2012 ל-2019 העניקו הקטרים סיוע של כמעט מיליארד דולר לרצועת עזה. בין השאר, 30 מיליון דולר התקבלו שם אחרי מבצע צוק איתן. אבל לא רק בכסף מדובר. לפני כשנה יצא השגריר הקטרי לרצועת עזה, מוחמד עמדי לחברון. זה האיש עם המזוודות. בחברון פגש עמדי את עזיז דואק, מראשי הנהגת החמאס בגדה, ודחק בו ובחבריו, בהם אחיו של ג'בריל רג'וב, להתמודד אז, ב-2019, בבחירות לרשות הפלסטינית שעמדו אז בפתח. עליכם לפעול על פי המודל הטוניזאי, אמר עמדי לאנשי החמאס בחברון. כלומר, לרוץ בראש רשימה עצמאית לכאורה, אלא שמאחור היא נתמכת על ידי החמאס, ובכך לזכות להישג משמעותי בבחירות. עמדי אף הבטיח לאנשי החמאס צ'ק על סך 25 מיליון דולר לצורך מימון קמפיין הבחירות. יתרה מזאת, קטר מעורבת עד הצוואר גם בבחירות שיתקיימו בתחילת השנה הבאה ללשכה המדינית של חמאס, והיא תומכת בחלד משעל, ראש הקבוצה הקטרית בחמאס, זה שניצל מניסיון חיסול בידי המוסד בירדן. לא בכדי פועלים הקטרים פעם אחר פעם כדי להרגיע את הזרוע הצבאית ברצועת עזה. אבל שלא יבלבלו אתכם, הדבר נובע מתוכנית ארוכת טווח שמתכננת קטר עבור החמאס. בינתיים הוסיף הכסף הקטרי לזרום לרצועת עזה. נכון, חלק גדול מהכסף מגיע לתושבי הרצועה, אבל גם בכך הוא מסייע להישרדותה של חמאס. לתופעה הזו יש גם יתרונות בעיני גורמים במערכת הביטחון בישראל. אלו רואים בעין יפה את התרומה הקטרית לדחייתו של סבב האימות הגדול הבא בין ישראל לחמאס, שמן הסתם בו יבוא. הדבר מסביר גם את הדיווחים הערביים על נסיעותיהם של ראש המוסד הישראלי ואלוף פיקוד הדרום לקטר באחרונה מספר פעמים. לא ייתכן, וצריך להבין את זה פעם אחת שמישהו יבין, הכסף הזה לא הולך למסכנים בעזה. האנשים בעזה כשהם רעבים, כשאין להם מה לאכול, הם יוצאים להפגין נגד חמאס. גם אם יצליחו המהלכים האמריקאים בקרוב להביא להסכם מדיני בין ישראל לקטר, כצעד שנועד להוציא את האחרונה מהבידוד הערבי במפרץ, ראו שנדע מול מי אנחנו עומדים, שכן בניגוד למדינות המפרץ האחרות, הרי שלקטר השפעה ישירה גם על החמאס וגם על הרשות הפלסטינית, אלו שקרובות אלינו מאוד. לקטר גם השפעה רבה על הציר הסוני המתון שמתגבש מול איראן. קטר חייבת, יש לזה מושג בערבית, בצ'על אל נאר פי שרק אל אוסד. זאת מבעירת המדורות של המזרח התיכון. מעניין, מעניין מאוד ברוך. הנקודה אולי הכי מעניינת שאתה מציין שם בסוף הכתבה, מצד אחד אומר שם חבר הכנסת אלי אבידר, היא מבעירה מדורות במזרח התיכון, מצד שני כל הזמן יש את הקולות האלה של נרמול היחסים, אז איפה היא עומדת בציר הזה? את למעשה שואלת אם אנחנו יכולים לפצח לאן קטר הולכת. אז התשובה לעניות דעתי היא לא.
משום שאנחנו עוד לא יודעים איך ינהג בהם הנשיא האמריקאי הבא, האם הוא ימשיך את המגנט של טראמפ, או שמה הוא יחזור למדיניות שעודדה את האחים המוסלמים של אובמה. דיברנו לפני חודשיים כאן על האימיילים של הילרי קלינטון, על שיתוף הפעולה האינטימי בין קלינטון לבין האחים המוסלמים והקטרים. אנחנו גם לא יודעים מה יעלה בגורלו של המאמץ אל מול האיראנים, כך שקטר תוסיף בתקופה הקרובה להיות אלופת העולם בלוליינות מדינית. הדבר שלדעתי הוא הרבה יותר נוגע לנו בתור ישראל, זה המידת ההשפעה של הקטרים על החמאס ברצועת עזה. אנחנו רואים שחמאס, שקטר היא למעשה צינור החמצן היחיד של החמאס, אבל אנחנו גם רואים שלקטר יש תוכנית, לא בכדי הוא נסע לחברון, כדי להביא את הנהגת החמאס, בגדה היא נחשבת להנהגה מתונה יותר, כן. להיות שווה בין שווים בתוך הרשות הפלסטינית. זה אומר שאנחנו נמצאים בתקופה של תקופת מעבר. הרבה מאוד מהדברים שיקבעו את העתיד הם לאו דווקא בידיה של ישראל, אבל ראוי מאוד שאנחנו בישראל, בתור מי שחי כאן, בתור מי שמושפע מהמהלכים המאוד מאוד רחוקים, ואני פונה גם בין השאר לתושבי העוטף, נבין לאן קטר צועדת ומה הם מערכות היחסים המאוד מאוד מאוד מסובכות. כן, כשהראית גם בכתבה את ההשפעה המאוד גדולה שיש לקטר גם בעזה וגם ברשות הפלסטינית. נכון, נכון מאוד. סביר להניח מאוד שהדברים שאמר מאזן עבאס לאלי אבידר משקפים את המציאות נכונה, משום שניתן לראות איך הקטרים היום בונים אמירות עזתית לחמאס, בזמן שכל צמרת הפתח, כל בחירי הרשות נושכים שפתיים, הרי זה מנוגד לאינטרס הפלסטיני. וזה שאומר להם שקט, זה לא אחר מאשר אבו מאזן בעצמו. כשמה שמעניין זה שאם ישראל באמת תצליח לנרמל יחסים עם קטר, הפלסטינים יישארו בלי אף אחד כמעט. אם ישראל אכן תצליח, אם האמריקאים בתקופה שנותרה אכן יצליחו לעשות את זה, זה יהיה מהפך דרמטי, משום שמשענת לא כאן רצוץ של החמאס בעזה תשנה את אופיה, ומשום שאמצעי לחץ ענק על הפלסטינים יעמוד די קרוב לישראל. מעניין, מעניין מאוד. ברוך ידיד, תודה רבה לך. גם לך. תודה. אנחנו לעניין הבא, עבודות שירות, כנסות של אלפי שקלים ומאסר על תנאי. אלה העונשים שמקבלות היום גננות שהתעללו בחסרי ישע. היום עברה בקריאה הטרומית בכנסת הצעת החוק של חבר הכנסת אופיר כץ, שמבקשת לגזור מאסר בפועל על מי שהתעלל או יתקוף פעוטות ולשים סוף לעונשים המקלים האלו. שלום לחבר הכנסת אופיר כץ, ערב טוב. ערב טוב איתה. אני מניחה שאתה יכול לתפוח לעצמך על השכם שהצלחת להעביר את ההצעה הזו בקריאה הטרומית. כן, זה מאבק שאני מנהל אותו כבר שנה וחצי בעצם מהיום הראשון שנבחרתי, ובחודשים האחרונים מאז ששר המשפטים, שר המשפטים זה אבי ניסנקורן, אז המאבק הפך להיות הרבה יותר קשה, כי הוא התנגד להצעת החוק שהגשתי. למרות ניסיונות ופגישות לשכנע וכן לקדם את החוק, הוא ואנשי משרדו התנגדו. היום באמת בשעה טובה העברנו את החוק בקריאה טרומית, ברוב מוחץ של 89 חברי כנסת, אני לא זוכר בכנסת הזאת וואו. שהיה כמות כזאת של נבחרי ציבור שרוצים את החוק הזה, שרוצים שמי שפוגעת בילדים שלנו תשב בכלא ולא פחות, והמספר הזה של כמות נבחרי הציבור הוא בעצם בא, הוא ממחיש משהו מאוד מאוד חשוב, שבעצם 89 שהם נבחרי הציבור, שזה רוב מוחץ של הציבור, רוצה לקדם את החוק, מביא את עמדתו שהוא רוצה את החוק הזה, כן. אבל משרד המשפטים מתנגד, שר המשפטים מסתבר שהוא עובד אצל אנשי משרד המשפטים ולא אצל הציבור, כן. וכך נמנע חוק שרוב הציבור רוצה. כשאולי לפני שנדבר על שר המשפטים, נסביר לצופים שלנו במה מדובר. אנחנו מדברים על עונשים מקלים שמקבלות היום גננות מתעללות, עבודות שירות, מספר חודשי שנות מאסר על תנאי, כנסות, באמת עונשים מגוחכים. אולי תסביר לנו מה מקבלים עד עכשיו. מרגע שפרצה לחיינו פרשת כרמל מעודה, שכולנו נחשפנו לסרטונים הבאמת באמת מזעזעים, נכנסתי לעובי הקורה של הסיפור ועשיתי סקירה לראות למה זה קורה ומה היו פסקי הדין, גזרי הדין בשנים האחרונות, ובאמת הזדעזעתי לא פחות מהתמונות. גננות שהקו פעוטות, הרביצו, התעללו, שהחוק צריך להבין, הוא אומר 9 שנים ו-7 שנים במדרגות, זה העונש, אבל מה גיליתי? שזה אפילו לא מתקרב לשם, אפילו לא נכנסות לכלא. הן מקבלות עבודות שירות, כמו שאמרת, כנסות, מאסר על תנאי, פיצוי להורים, 5,000, 6,000,
שקלים. זה המחיר שמי שמשלמת על הפגיעה בילדים שלנו, וזה לא רק הפגיעה עצמה באותו יום. ההורים, שאני בקשר רצוף איתם, והם גם באו, מרוב שזה חשוב להם, הם באו לראות את ההצבעה מהכנסת, והם השפיעו ודיברו עם חברי הכנסת, ובגלל זה הרבה בזכותם גם הגענו למספר הזה, 89. הילדים האלה ממשיכים בטיפולים פסיכולוגיים, יש כאלה שעברו גן, יש כאלה שעברו עיר, הסבל הזה נמשך, עושה רושם שהמערכת המשפט דואגת יותר, מה יהיה, איך לשקם את המתעללת, ולא חושבות על הילדים שלה. אני חושבת שפה בדיוק נעוצה הבעיה, שמצד אחד אמרו חוק המצלמות, לשים מצלמות, זה לא באמת מונע, ראינו את ההתעללות הזאת נמשכת, גם בגנים שהיו בהם מצלמות, ולכן החובה הזאת, חובת הענישה, חובת המאסר, היא פשוט, היא צריכה להיות שם. וגם דיברת על הנזק פסיכולוגי, וגם ההורים שאחרי זה חוששים לשלוח את הילדים שלהם לגן, יש לזה השלכות רבות שנים. כן, זה כמה מרכיבים, בשביל לטפל בתופעה הזאת, באמת כמה מרכיבים, חוק המצלמות שנכנס בראשון לתשיעי, וכבר צובר תאוצה, והרבה גנים שמים באמת את המרכיבים את המצלמות, גם חוק הפיקוח, אבל אי אפשר בלי ענישה, אי אפשר שמי שעושה מעשים כאלה חמורים, בהכירים לנו מכל, בסוף עבודות שירות, איזה מין הרתעה יש פה? כן. ברגע שהם ידעו שמי שעושה דבר כזה, שזה באחריות שלה, הילדים שלנו, היא יודעת שבאופן אוטומט היא הורשעה בהתעללות או בתקיפה של פעוט, אוטומטית היא תיכנס לכלא. אין אפשרות להמיר את זה גם לעבודות שירות. כשהחוק הזה אגב קובע כמה, יש רף מינימום למאסר, או שפשוט הוא קובע שיהיה עונש מאסר? זה לא יהיה פחות מתשעה חודשים, ששם אפשר להמיר למינימום. אני לא קובע לשופטים כמה שנים, זה החוק מגדיר. אבל שהיא תשב בכלא. היא הורשעה, היא תשב בכלא, לא פחות. אנחנו לא יכולים שאנשים האלה... יש עוד דבר שהוא לא פחות מטורף. שעד היום בעצם מי שהורשעה בהתעללות, יכולה לחזור אחרי שנה, שנתיים לעבוד בגן ילדים אחר. גם בהקשר הזה אני הגשתי הצעת חוק, שמי שגם אם יש כתב אישום, וגם כמובן אם היא הורשעה, היא לא תוכל יותר להתקרב לילדים שלנו, וזה גם משהו שאני הולך לקדם. מחובתנו לשמור באמת על הילדים שלנו, שאנחנו שולחים אותם למקום שאמור להיות בטוח ולחנך אותם ולדאוג להם, ובסוף הם יוצאים צלקות לכל החיים אולי. כן, אין ספק. בהחלט הצעת חוק חשובה. חבר הכנסת אופיר כץ, תודה רבה לך. תודה לך. ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. אם הילדים שלכם מכורים למשחקי מחשב, יהיה כאן תגלית השנה בתחום הגיימינג. הוא קיבל את התואר הזה ממש לא מזמן, בטקס תארי הגיימרים כאן בישראל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ההורים שצופים בנו עכשיו כבר מכירים את תופעת ההתמכרות למשחקי המחשב, תופעת הגיימינג. הפעם מתקיים טקס נבחרי הגיימינג כאן בישראל, ומצטרף אלינו עכשיו איתי בנו, זה מי שזכה בתואר פריצת השנה מסוכנות ספוט. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ערב קסום. ערב קסום. קודם כל, תסביר לנו מה זה אומר טקס נבחרי הגיימינג. אוקיי, היה כמה קטגוריות, בכל קטגוריה יש משהו שונה של גיימינג. אני זכיתי לתור פריצת השנה, יש גם גיימר השנה, יש גם סטרימר השנה. מי שמבין בגיימינג יבין מה אני מדבר. באמת כבוד מאוד מאוד גדול לזכות בדבר כזה. כשזה אומר פריצת השנה, זה אומר שמה? שהיית על עשרות מנויים ביוטיוב, ופתאום קיבלת הרבה, עשית קפיצה במנויים? כן, בתחילת הקורונה, שזה בערך 8 חודשים נגיד ככה, עליתי כ70,000+ רשומים. אוקיי, כן. איך עושים את זה? כל יום לקום בבוקר, להתחיל שידור. זה די קשה, כן? השקעתי הרבה הרבה הרבה, ועדיין שבסופו של דבר זה ישתלם לי. וכן, בסופו של דבר זה ישתלם לי. שאתה משקיע, וכן, כל דבר שאתה משקיע בו בחיים, בסופו של דבר זה יצליח. מה, איזה עוד תארים העניקו בטקס הזה, חוץ מי... היה שם את גיימר השנה שזכה אינדי גיים, היה את סטרימר השנה שזכה זיג זג זונג, מי שמכיר, והיה עוד כמה קטגוריות, אני לא כל כך זוכר, אני חושב שהיה משחק השנה וסרטון השנה. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, כי אתה יודע, ההורים יושבים בבית, רואים את הילדים, מעבירים שעות מול המחשב, שעות, חלק מהזמן הם משחקים, חלק מהזמן הם צופים בכם, משחקים, אתה מקבל תלונות מהורים לפעמים שאומרים לכם, הילדים שלי שורפים שעות מול המחשב? האמת היא שקרה לי כמה מקרים, אבל
ההורים כבר מבינים, זה 2020, באמת ההורים מבינים כבר שזה כל העולם של הילדים, זה מה שעושה להם טוב. זה מה שעושה להם טוב, השאלה מה הערך המוסף, או מה יוצא להם מלשבת לצפות בכם משחקים. ספציפית, אני בשידורים, אני גם לא רק משחק, אני גם באמת כאילו עוזר לצופים שלי, שואלים אותי מלא שאלות, אני באמת עוזר להם. כאילו, תכלס, אני באמת מחנך אותם. באמת מחנך אותם. מה זה אומר מחנך אותם? בוא תסביר לנו. נגיד, אצלי בשידורים אסור לקלל, באמת, כל מי שמקלל ישר אני כאילו מרחיק אותו נגיד. כל מיני דברים, כל שאלות שהם שואלים אותי, באמת, שזה לא קשור לגיימינג, אני באמת עוזר להם ואומר להם בכל דבר. כן, מה באמת עושים עם התופעה הזו של ילדים, של ילדים שלא יודעים שהם מבזבזים כסף בזמן המשחקים, אתה יודע, לוחצים על כל מיני תוספות, אני זוכרת מאחותי שפתאום היא קיבלה איזה חשבון מופרך. כן. האמת היא שקרה לי מקרים כאלה, אבל אני ספציפית, כאילו, אם באמת, כאילו, ההורים כאילו באים ואומרים לי, באמת, הבן שלי שילם ככה וככה, אז אני באמת מחזיר את זה, כאילו, אני באמת מברר פרטים כאילו, וזהו, ואני מחזיר, אבל אני חושב שההורים באמת צריכים כאילו לשמור על הילדים שלהם בכיוון הזה, ולא לתת להם לגעת יותר מדי בטלפון של ההורים, בכסף שלהם, זה באמת, באמת כאילו חשוב. כן. באמת חשוב. כמה שעות אתה מקדיש לדבר הזה, שאני מניחה שהפכת אותו למקצוע? אני מקדיש ביום 5-6 שעות מינימום. 5-6 שעות אתה כן. יושב ומשחק כן, במחשב? כן. תשמעי, אני לוקח את זה בתור עבודה. בתכלס, כל בן אדם נורמלי במדינה לא עובד יותר משש שעות. כשאיך מצליחים להביא את עצמך מעוד בלוגר שמשחק ביוטיוב למישהו שבאמת משיג עוקבים? השקעה, נטו השקעה, נקודה. זהו, כאילו באמת השקעה. ולעשות מה שכיף לך כמובן. ילדים כבר מזהים אותך, מזהים אותך ברחוב, מבקשים חתימות? כן, ברור, אני כבר רגיל לזה, זה בקטנה. איך זה מרגיש? איך זה מרגיש להפוך באמצעות היוטיוב לכוכב? אוקיי, בתור ילד, וואלה, הייתי מסתכל על יוטיובר, אם הייתי אומר, אני רוצה להיות כזה. אני רוצה להיות כזה, זהו, נקודה. אני באמת רוצה להיות כזה, זה מגניב, בא לי להיות כזה. ובאמת כאילו הקשבתי כמו שרציתי לעשות בחיים. מדהים. ומבחינתך זה מקצוע לחיים. כלומר, זה מה שתעשה עכשיו, עשורים קדימה. אני חושב שבעשור הבא אני אעשה את זה כאילו חד משמעית. אוקיי, מדהים, מדהים. אנחנו בעידן חדש לגמרי. איתי בנוס, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה לך, שיהיה לך ערב מקסים. תודה, גם לך, חג שמח. ביי. לפני סיום אנחנו ניפרד עם שני רעיונות מהתוכנית חנוכה לייב שמשודרת בכל ערב בשעה 9 כאן בערוץ 20, שיחה של עדן הראל ועודד מנשה עם נתן שרנסקי ועם חגית משה, סגנית עיריית ירושלים. שיהיה לכם המשך צפייה נעימה, חג שמח, חודש טוב ולהתראות.